que ni saber. מצלמים? אני נורא מתרגשת. כל החיים שלי חלמתי על הרגע הזה. בקי, את יודעת שהמשחק הזה יכול להיגמר בחתונה? זה איתן. הם התעללו בו, הם הרביצו לו. להרים פרויקט דוקומנטרי שיצפו בו 2 מיליון איש. מה, תוכנית ריאליטי? רווק חתיך מחפש בחורה. מי כתב את הזבל הזה? אני. יעל, תעופי לי מהעיניים. מה אתה עושה כאן? מצוין, עכשיו שמאלה? שמאלה. או שמאלה? חלק מכן יצטרכו לפרוש היום מהמשחק. אדם חולה, אתה יודע? חולה, כן. אבל אמיתי. קק, קק, יש קריסה ברגל. מתבטאת, אני קורא לך את הצורת. אנחנו בצרות. אני לא עושה את זה. אם אתה לא תעשה את זה, אני אעשה את זה.